פרק א' מלכות תשובה, הלכה ב'. סיר המשתלח לפי שהוא כפרה לכל ישראל, כהן גדול מתוודה עליו על לשון כל ישראל, שנאמר והתוודה עליו את כל עוונות בני ישראל. סעיר המשתלח מכפר על כל עבירות שבתורה, הקלות והחמורות, בין שעבר בזדון, בין שעבר בשגגה, בין שהודע לו, בין שלא הודע לו, הכל מתכפר בסעיר המשתלח, והוא שעשה תשובה. אבל אם לא עשה תשובה, אין הסעיר מכפר לו אלא על הקלות. ומה הן הקלות ומה הן החמורות? החמורות הן העבירות שחייבים עליהם מיתות בדין או קראת, ושבועת שווא ושקר. אף על פי שאין בה קראת, הרי מן החמורות. ושאר מצוות לא תעשה ומצוות תעשה שאין בהם קראת, אין הקלות. וכן בזמן שבית המקדש היה קיים, היה שעיר שמשתלח לעזאזל. וכך הקדוש ברוך הוא יצר וטבע בסדרי הבריאה, שאותו פגם שנעשה הן בנפש של האדם, הן בעולמות כולם, כי כל חטא שאדם עושה הוא פוגם בראש וראשונה בנפשו שלו. כל חטא שאדם עושה הוא פוגם בכל הבריאה כולה. הרי על ידי אותו שעיר שמשתלח לעזאזל זה מתכפר, כי כתוב בתורה ונשא את עוונות בני ישראל. כך הקדוש ברוך הוא ברא בבריאה, זה מן החוקיות של הבריאה. אבל תנאי קודם למעשה, הוא שעשה תשובה. כלל ברזל, כלל ולא יעבור, מודה ועוזב ירוחם. האדם שאיננו עושה תשובה לא יכופר לו שום דבר, שום דבר. אבל אם האדם עשה תשובה ואת מרכיביה של התשובה כבר למדנו, חרטה על העבר וקבלה לקראת העתיד, אז אותו סעיר היה מחפר. גם קלות גם חמורות. אבל עכשיו, בזמן שאין בית המקדש קיים, תכלס, היום אין בית מקדש, אין לנו מזבח כפרה, אין שם אלא תשובה. כלומר, בית המקדש, וזה לא עכשיו המקום להרחיב, דיברנו על זה לפני תשעה באב, בית המקדש הוא מקום שבו יש כוחות אנרגטיים מסוימים. תהליכי העבודה של בית המקדש, מה שכל הפרוצדורה שכתובה בספר ויקרא, בין אם זאת עבודה יומיומית של קורבנות התמיד, ובין אם זאת עבודה של הקרבה של קורבנות של אנשים פרטיים, זה יצירת כוחות רוחניים מסוימים שהם מהווים כוחות אנטי של כוחות טומאה. וכמו שחטא יוצר כוח של טומאה, כוח שלילי, כך באותו מקום ובאותו סדר וצורת עבודה עם הכוונות המתאימות של הכהן, הייתה נוצרת כפרה ותיקון לקלקול שנגרם על ידי חטא. וזה החיסרון הגדול, הגדול מאוד, שיש לנו שאין בית מקדש. לכן בכל תפילה, גם בחגים, אנחנו לא שוכחים את זה, להזכיר ולהצטער על בית המקדש שנעלם. אבל היום אין את זה. אם אלא האמצעי היחיד הוא רק תשובה. ואז מסביר הרמב״ם, אפילו רשע כל ימיו ועשה תשובה באחרונה, אין מזכירים לו שם רשעו, שנאמר רשעת הרשע לא ייקשל בה ביום שובו מרשעו. ועצמו של יום הכיפורים מכפר לשווים, שנאמר כי ביום הזה יכפר עליכם.
כלומר, ליום הכיפורים יש עוצמה רוחנית פנימית. וכמו שיתבהר בהמשך, שאדם שמודה בכך, שמאמין בכך, שחוזר בתשובה, אז יש דרגה מסוימת של חטאים שהיא מתכפרת מיד ביום הכיפורים. לא, כל השנה היא לא יכולה להתכפר, כי ביום הזה יכפר עליכם. כלומר, הקדוש ברוך הוא שוב בנה וברא בעולמו שביום זה יוצאת רוח טהרה, רוח טהרה שיש בכוחה לתקן את הפגם שנעשה. לא, בשום אופן לא בדרגה שהייתה כשבית המקדש היה קיים, בשום אופן לא, ברמה הרבה יותר נמוכה, אבל יש. אבל מתי? ורשעת הרשע לא ייכשל בה ביום שובו מרשעו. אבל אם הוא לא חוזר בתשובה, גם יום הכיפורים לא מכפר, שתהיה ידיעה ברורה. אם בן אדם לא חוזר בתשובה על חטא מסוים, אפילו יחזור בתשובה על אחרים, החטא הזה לא מתכפר. ודאי וודאי אם הוא לא חוזר בתשובה על כל החטאים. וכך כותב הרמב״ם בהמשך, כיצד עבר אדם על מצוות עשה שאין בה כרת ועשה תשובה, אינו זז משם עד שמוכנים לו מיד. ובאילו דברים נאמר, שובו בנים שובבים מרפם שובותיכם. אם אדם עבר רק על מצוות עשה, הרי במשך כל השנה, אם הוא מקבל חרטה אמיתית, תשובה אמיתית, מתכפר לו גם בלי יום כיפור. על זה נאמר, שובו בנים שובבים מיד מיד הרפא משובותיכם. כלומר, כל עד וכל שעה מסוגלת לזה במשך כל השנה. אבל עבר על מצוות לא תעשה שאין בה כרת ולא מיתת בית דין ועשה תשובה, תשובה תולה ויום הכיפורים מכפר. ובאילו נאמר, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם לכל חטאותיכם לפני השם תטהרו. כשאנחנו עומדים עכשיו, עכשיו ממש, בערב יום הכיפורים, צריך לדעת מה עושה היום הזה. מה הוא עושה? מה תחום הפעילות שלו? אומר הרמב״ם, וזאת ברייתא במסכת יומא בדף פ"ו, היום הזה, ברמה של היום, רמה של היום, כלומר בלי בית המקדש, בלי סייר משתלח, בלי כל העבודה של הכהן הגדול, היא בדרגה הרבה יותר נמוכה. אבל מהי אותה דרגה? עבר על מצוות לא תעשה. אדם שעבר על מצוות לא תעשה פגם קשה בחלק מסוים מנשמתו, כמו שהתביאר רבנו חיים ויטל בתחילת שערי קדושה. כל עבירה היא כי היא נגד חלק אחד משסה גידים. 365 לא תעשה, 365 גידים פירושו כלי אדם, האורקים של בן אדם. ומתי שבן אדם עושה חטא מסוים, הוא פוגם בגיד שהוא כנגד זה. בעומק חוכמת התורה, חוכמת הקבלה, מבואר כל לא תעשה כנגד איזה גידו. איזה גידו. ואז שבן אדם מתקן את זה, הוא נרפא. זה יתבהר בריחות שם. עכשיו, אם בן אדם הוא חוזר בתשובה, זה לא מתכפר מיד, שיהיה ברור. תשובה תולה, אומרת הגמרא, תולה מסביר רש"י שבינתיים לא מענישים אותו, זה בהקפאה, התיק בהקפאה עד יום הכיפורים. ועל זה נאמר בפסוק,
כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם תטהרו. לא מכל חטאיכם, מהחטאים ברמה הזאת. חטאים ברמת חומרה גבוהה יותר, כמו חייבי קראת וחייבי מיתת בדין, אין יום הכיפורים מכפר, אלא ברמה של לאו. אבל כמו שאומר הרמב״ם, לכך צריך את התנאים. התנאים, יום הכיפורים הוא יום של כביסה. תטהרו, תטהרו. הנביא משתמש הרבה באותם מילים, כביסה. כביסה פירושו הוצאת הכתמים מן הבגד. כביסה פירושו הוצאת הרעלים מן הנפש. החטא יוצר רעלים, הרעלים יוצרים נזק ברמה הרוחנית וברמה הגופנית. כל האיסורים שיש לבן אדם הם באים מהחטאים. כלל ברזל. אם האדם עושה תשובה על הלא תעשה, תשובה תולה, פירושו הקדוש ברוך הוא בולם את התהליכים. יום הכיפורים שיבוא, מסביר הרמב״ם, הוא יום שזה יכול לצאת לגמרי. כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם. כמו שאנחנו משתמשים היום, נגיד במילה טיהור מים, המכון לטיהור, פירושו הוצאת רעלים, הוצאת מזיקים, טיוב הדבר, טיהור, טיהור אדמה וכדומה, הוצאה. אבל כמו שאמר הרמב״ם, אם האדם דאג להכנה המתאימה לפני כן, שהם אותם ארבע חלקים, והם נלמדים מעבודת הכהן ביום הכיפורים, אותו תהליך של וידוי שאדם מתוודה לפני הקדוש ברוך הוא בפה על החטא המסוים, והאדם עוסק בחיטוט אחרי השורשים, האדם עוסק בחיטוט אחרי השורשים של החטא. למה הוא הגיע לחטא הזה? למה? הוא עושה בשפה של המיון, נקרא לזה טיפול שורש, להגיע למקום של המוגלה, למגיע של הדלקת, של הזיהום. זה פירושו חרטה על העבר. אז יבוא השלב הבא של קבלה לעתיד, והאדם אומר לעצמו, מחליט החלטה ברורה וחד משמעית, איך אמר הרמב״ם, שלא ישוב לזה החטא. אבל לא החלטה מן השפה ולחוץ, אלא החלטה שיש עימה בירור הדעת. בירור הדעת פירושו, איך אני דואג שזה לא יקרה שוב. זה יכול לבוא רק לאחר שביררת איך זה בכלל היה לפני כן. זאת אומרת, זה דיאגנוזה, אבחון. אם יש דיאגנוזה לסיבת המחלה, אנחנו יכולים להזהיר את החולה שלא יחזור על הטעויות, על הסיבות שבעבר גרמו לו את זה. אז מה נשאר? בטח נשאר. נשאר הפגם, מה שהוא עשה חטא אחד, או אולי כמה אחדים לפני כן. כלומר, מטען העבר. מטען העבר. הפגמים שנוצרו בנפש, הצלקות, או יותר גרוע מזה. זה יום הכיפורים לכפר. כי ביום הזה יטהר אתכם. כלומר, ביום הזה, לאותם אנשים שהם מיוזמתם ומרצונם ובעומק פנימיותם התנערו מן העבר,
וקיבלו על עצמם, וזה רק אלוקים יודע, כמו שומר הרמב״ם, עד שעיד עליו יודע תעלומות, שלא לעשות את זה שוב. ואימא, אז הם עומדים עם נטל העבר, נטל העבר. אומר אלוקים, זה יחופר היום. אז זה לא יכול להיות כל השנה, פשוט לא יכול להיות. אין את המנגנון. זה פירושו עיצומו של יום מכפר. כי ביום הזה יכפר עליכם. לכן האדם צריך להגיע לריכוז עצום. ומכאן אותה עבודה ממושכת. מראש השנה ועד יום הכיפורים, 10 ימים. ולא רק 10 ימים, ישראל קדושים הם, הוסיפו מראש חודש אלול 40 יום. זאת אותה הכנה של תשתית, של תשתית שתוכל ליצור את האדם החדש, שתוכל ליצור אצל האדם את אותו תנאי שהרמב״ם אמר, והוא שחוזר בתשובה. מפני שאם לא כן, גם יסורים לא יחפרו. בפרק ב' הלכה א', הרמב״ם ממחיש את זה. איזו היא תשובה גמורה? איך אדם יודע באמת אם הוא חזר בתשובה ממש? הלא כולנו עסוקים בעונה עצמית, ברמאות עצמית. איך? זה שבא לידו דבר שעבר בו ואפשר בידו לעשות, הוא פירש ולא עשה מפני התשובה, לא ימירה ולא מכישלון כוח. מתי הקדוש ברוך הוא מביא ניסיון לאדם שהוא יכול לעמוד בו? ואז הקדוש ברוך הוא מזמן לו טסט, כמו שאנחנו שולחים בזה מכונה לתיקון, מתקנים, מתקנים, מתקנים. מגיע הרגע של אמת. לפני שאתה לוקח את המכשיר מהמתקן, אז אומר, שמע, בוא נפעיל אותו, נראה אם זה עובד או לא עובד. מה, אני אקח את זה הביתה, לא עובד, אתה רוצה כסף, בוא נפעיל. מפעילים, זה עובד, קח כסף, תודה. אסור לאדם להכניס את עצמו לניסיונות. אסור. השם צדיק יבחן. כיצד? הרי שבא על אישה בעבירה ולאחר הזמן נתייחד עימה, והוא עומד באהבתו בה ובכוח גופו ובמדינה שעבר בה ופירש ולא עבר, זהו בעל תשובה גמורה. הוא ששלמה אומר, הוא זכור את בוראיך ביום בחורותיך עד אשר לא יבואו ימי הרע והגיעו שנים אשר תאמר, אין לי חפץ בהם. ואם לא שב אלא בימי זקנותו, ובעת שאי אפשר לו לעשות מה שהיה עושה, אף על פי שאינה תשובה מעולה, מועלת היא לו ובעל תשובה הוא. אפילו הוא עבר כל ימיו ועשה תשובה ביום מיטתו, עומד בתשובתו, כל עבודותיו נמחלים, שנאמר עד אשר לו תחסך השמש. קיצור, הרמב״ם מונה דרגות. לכן הוא התחיל, איזו תשובה גמורה. אל אותה תשובה גמורה אסור לאדם להכניס את עצמו לניסיון. אני לא תביא לניסיון, אבל הקדוש ברוך הוא מסובב הסיבות, מזלמן לו ניסיון שווה ערך לחטא, כדי שהוא יעמוד בו. ואת זה נקרא לזה בימינו עבר את הטסט, וכך התיקון היה יעיל, בדיוק כמו כל מכשיר שאנחנו נשלח לתיקון. לתיקון. כשמגיעים לאותה דרגת תשובה, זאת הכפרה המלאה, שהיא מתקנת את העבר. וכמו שראינו בשעתו, יש כאן הבדל בין סיבת התיקון. תשובה מהירה, זדונות נעשים לשגגות, זדונות נעשים לזכויות על ידי תשובה מהעבר. אבל בקיצור, אז יש כוח לתקן רטרואקטיבית מעשים. אז יכול יום הכיפורים לבוא ולכפר, כשיש תשובה, תשובה החלטית.
ומהי התשובה? שיעזוב החותך את אור ויסירנו מחשבתו ויגמור בליבו שלא יעשה עוד, שנאמר יעזוב רשע דרכו וישאב את מחשבותיו. וכן יתנחם על שעבר, שנאמר ככר שבוי ניחמתי וכר די ספקתי לרך. והעיד עליו יודע תעלומות בורא עולמים שלא ישוב לזה החטא לעולם, שנאמר ולא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו אשר בך ירוחם יתום. זו את התשובה. לכן כל המעמד שלנו ב-40 יום מן אלול עד עכשיו מתמקד להגיע ליום הכיפורים עם אותה כנות נפשית, עם אותה חשיפה פנימית שהעיד עליו יודע את העלומות שהבן אדם חזר בתשובה. הוא צריך עכשיו רק את הטהרה של יום הכיפורים. מבחינתו הכל זמין. כל דבר בעולם, רבותיי, צריך תאים מכשירים. אבא נאמר, אדם מגיע לבדיקה רפואית. פעם אומרים לו, עכשיו אתה צריך להיות בצום 24 שעות. הוא מגיע, שכחתי, פעם אחרת אבו. לפעמים אומרים לו, עכשיו אתה צריך לשתות לפני זה משקים מסוג מסוים. יש אנשים לפני בדיקה מסוימת, אומרים הם צריכים לשתות איזה נוזל אדום וכדומה. הוא מגיע, הוא לא שתה, אומר לו, חבל על הזמן, תחזור, אין מה לעשות. כל דבר בעולם יש לו תנאים מכשירים. אם יבוא הגשם ובן אדם לא זרע או לא חרש וכדומה, לא יגדל כלום. כל הבריאה ככה. גם יום הכיפורים צריך הכנה. רק הוא יכול. ואם עבר היום, צריך באדם לחכות שנה שלמה. שנה שלמה. יודעים מה זה? אין כוח בעולם כל השנה שיכול לחפר על מצוות לא תעשה. והוא מסתובב פגוע. והוא נמצא כל הזמן בסטנד ביי של איסורים. כי כמו שהתבהר, החטא מעצמותו גורם את היסורים. תיסרך רעתך ומשובותיך יכרחו. אז כשהוא חזר בתשובה, אבל יום הכיפורים עוד לא הגיע, אז בשפה שלהם מקפיאים את התיק. סטנד ביי. ויום הכיפורים בא ומוחק. אבל אם מגיע יום הכיפורים, וזה לא מוכן, והאדם עוד לא באותה בשלות נפשית של יעיד עליו יודע תעלומות, כן ולא ולא וכן ומה, עובר לו היום הכיפורים מלא עד האוזניים. זה כמו גשם בלי זרעים, לא גדל כלום. לכן כל אותה עבודה, זה לא מספיק שבאדם כבר חטא על חטא על חטא, חטאנו חטאנו אבינו פשענו, זה כלום. זה כלום. זה לא כתוב ברמב"ם בכלל, לא כתוב בגמרא. יעיד עליו יודע תעלומות. מחלטה פנימית. אז כשהקדוש ברוך הוא בוחן ביום הכיפורים את הלב, התיקון נעשה ויוצא באדם אחרי יום כיפור אחר לגמרי. זהו. זה המבחן. הוא מרגיש את זה. מרגיש בחוש. לא יפתור ברא לאלוקים. אם יעדימו כתול היו, הוא מרגיש נקי. אבל אם לא, לא עוזר כלום. הוא בדיוק נכנס, אז הוא עשה דיאטה יום אחד, צם יום אחד. כן, כי מצוות עשה, לא, לא עבר על מצוות לא תעשה, בסדר. לא אכל יום כיפור. אבל יום הכיפורים לא היה מסוגל לחולל בו את השינוי. לא. כי חסר התנאי המקדים. זה מה שעשה כהן הגדול בוידוי, שהתוודה בשם כולם. וכמובן שהוידוי שלו עזר רק למי ששיתף פעולה, מי שבאמת חרט. אין אדם מסוגל לחזור בתשובה עבור זולתו. לא. עבודה פנימית ואישית.
לפני השם אלוקים. ולכן תמיד ראינו אצל רבותינו גאוני וצדיקי הדור, וכולל בימינו, שאנשים צועדים לקראת יום הכיפורים ונמצאים ביום הכיפורים בריכוז עצום בעבודה פנימית. אלה שהתפללו כאן בשנה שעברה, בשנים קודמות, ראו מה זה, במתח פנימי, בדיוק כמו זה שלפני שופט, והוא שם לב, השופט כל הזמן ככה מביט עליו, וזה ככה מהצד פוזל עליו, מציץ עליו לראות, הוא אמר אמת או לא אמר אמת, הוא שיחק את זה או שזה, הוא מנסה, איך הוא מגיב שהעד הזה מעיד, איך הוא מגיב כאן, שפת הגוף, ואדם יושב בחרדה, מי יודע מה השופט הזה בסוף יכתוב עליו. וכי גודל וחומרת כתב האישום, גודל וחרדת האדם. כל העבודה שלנו היא להגיע ביום הכיפורים לאותו מצב. אז הרבה הרבה, הרבה הרבה, היו עושים תענית דיבור ביום הכיפורים. שמה צריך לדבר? ראש השנה גם היו הרבה הרבה בחורים בישיבה בתענית דיבור, כל היומיים של ראש השנה. לומדים, אומרים תהילים, זהו. אבל יום הכיפורים, ודאי, מה יש לדבר? אפילו לאכול לא אוכלים. כמו שאמרו חז"ל, דומים למלאכי השרת. ומה זה מלאכי שרת? כתוב, יש נהר, כתוב בזוהר הקדוש, שכל הנהר הוא בא מהזיעה של המלאכים. פירוש הוא מהפחד שלהם. הרדת, ומלאכים יחפזו וחילו רעדה יוחזו. זה דברים עמוקים מאוד. אבל פירוש שאדם מביא את עצמו, הנה הוא עכשיו הוא לפני הקדוש ברוך הוא. ואני לא מדבר על דרגה של צדיקים גדולים. מדבר כעת על בחורים פשוטים. דרגה של צדיקים היו ויש גם היום. שעומדים לפני הקדוש ברוך הוא כל ה-26 שעות, אני לא שלא תנסו את זה, לא, לא ישנים, לא כלום, כמו מלאכים באמת. אני זוכר, סיפרו ומספרים על כמה אנשים גדולים שככה היו, כן, מתוך שיוויתי השם, יודעים שיש דין, יודעים שיש דין. ואדם שהוא נמצא בפחד, הוא מקבל כוחות גוף אדירים. תדעו לכם, במלחמה, בקרב, יכול בן אדם להילחם 10, 20, 30 שעות. ככה הגוף בנוי, יש לו בטריות מוסתרות. בזמן שאדם רואה סכנה של מוות, זה בדוק, הוא יכול לקבל לזמן קצר כוח פי 10 ממה שיש לו. הוא יכול להזיז ערים, להזיז ארונות, להזיז דברים, כוחות. אבל זה שווה ערך להכרה האמיתית שלו. אז מתחיל לזרום לו אנדרנלין, שבעיניו יודע שביום הכיפורים הזה הוא נלחם על הגורל שלו, עומד לפני הקדוש ברוך הוא. וחילו רעדה יוחזו, ויאמרו הנה בא יום הדין. זאת אווירה שנוצרת, זאת אווירה שהיא תהליך מוקדם בכביסה של בן אדם. אשריה קוראים לזה במכונת כביסה, אשריה לפני כן עם החומר, החומר הכימי של הכביסה, אשריה, הרתחה, זה מתחלחל עד בפנים. זה מה שהרמב"ם אומר, יעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב. אז יכול לבוא היום הכיפורים, אבל אתה צריך להיות נעול במטרה, נעול על המטרה, ולא יסח הדעת.
אתם יודעים מה קורה כש, איך אומרים, השומר נרדם בשמירה. והיו כבר מקרים כאלה, אתם יודעים מה היה זה, נרדם. לא היה לו ריכוז, ומכאן הביאו האויבים וחטפו אותו, הרגו אותו, מה לא עשו לו. הוא לא שם לב, דיבר עם זה, הסתכל על זה, צחק עם זה, ופתאום פשוט או שהרגו אותו או שחטפו אותו. ריכוז. צריך גם יום הכיפורים, יום הכיפורים בעיצומו של יום, זאת התפילה, זאת העבודה, זה יום הגורלי. וכל מה שקרה רבותיי במשך השנה, כל מה שקרה בין לפרט ובין לכלל, נקבע ביום הכיפורים, נקבע ביום צום כיפור יחתמו, ביום צום כיפורים יחתמו. מכך ומכך מכך, ועל המדינות בו יאמר איזה לחיים ולמוות, ועל הפרט יאמר מי יעשיר ומי יעני, מי יחיה ומי ימוץ, מי יתייסר ומי ישלב. אין הכל. כמה כמה עבודה צריך להגיע לאותה דרכה. וכל אחד צריך את ההכנה שדיברנו, את הקבלות שיקבל על זה, לעבוד את אותה עבודת הנפש. אז ברוך השם שאנחנו מתפללים במקום של תורה, במקום של בני תורה, במקום שיש אווירה של מי יעלה בהר השם, שרוצים לעלות ולטפס. אבל צריך את ההכנה. קחו עמכם דברים, אומר הנביא, קחו עמכם דברים, דבר עם עצמך ושובו אל השם. רק אתה יכול לדבר עם עצמך. קחו עמכם דברים. אנחנו עכשיו נמצאים לפני שבת, אחר כך זה כבר ערב יום כיפור, סוכים יום ראשון, פרטים אחרונים של הכנה לקראת, להסתכל במחזור, להבין את התפילות, לרדת לעומק ההבנות ולא לדקלם את הביטויים, להבין אבל לתכנן את הדברים, לתכנן, לתכנן. כמו שאדם מתכנן את המשפט עם העורך דין, עם הניירות, עם המסמכים והכל, הוא בא עם תיק, מה שנקרא תיק. כך אנחנו צריכים לבוא ולהיזהר מאוד מאוד שהיום הקדוש הזה לא יתפספס לנו בידיים. לא, אין עוד, עוד שנה צריכים לחכות, ורחמנא ליצלן ללכת עם קיטבג מלא אבונות שנה שלמה. אתם יודעים מה זה? זה כמו עם תיק מלא אבק שריפה. תיק מלא ביום הכיפורים יכול לפורר את הכל. יום הכיפורים יכול לפורר את הכל, אבל בתנאי ש יעיד עליו ידי התעלומות. קחו עמכם דברים, כל אחד עם עצמו, כל אחד מאיתנו צריך את אותה הכנת הנפש לקראת היום הגדול שיהיה בעזרת השם בעוד ממש ימים ימים ספורים.